שניות מאסון הכרמל. אלעד ריבן, צופה האש בן ה-16, הקריב את חייו בניסיון להציל את הצוערים שנלכדו באוטובוס בעיכול המוות. צביה ריבן, אמו, מספרת לאקי פלקסר, כתב חי פה, את סיפור חייו ומותו. צביה ריבן, שלום. שלום וברכה. ביום שמתחילה השריפה, מה עושה אלעד? נתחיל מהבוקר. בבוקר הוא כאן לבית ספר. הוא הולך למבחן בלשון. אני מורידה אותו ליד הבית ספר. לפני שהוא יוצא מהאוטו שלי, הוא אומר לי, אחר הצהריים אני הולך לכיבוי אש, זה יום חמישי. אמרתי לו, אנחנו נדבר עד אחר הצהריים. והוא הלך למבחן בלשון. מקצוע שהוא הכי פחות אהב. אבל הוא קיבל בו 92, כי זה היה הוא, לעשות הכל הכי טוב שהוא יכול, אפילו אם אני לא אוהב. אחרי שהוא נהרג, אחד הקבעים אמר לי שאלעד היה שואל הרבה שאלות, והוא היה אומר לו, אתה לא צריך לדעת את זה. אז הוא אמר, הוא היה עונה לו, אני לא צריך אבל אני רוצה. אז הוא עושה את המבחן בלשון והוא הולך למשמרת בכיבוי אש? אחרי שהוא סיים את המבחן בלשון הוא לא התקשר אליי, התקשר לקראת הצהריים ואמר לי, אמא, יש שריפה בכרמל ואני הולך. ואני שאלתי אותו, איך בדיוק אתה מתכוון ללכת? איך תגיע? אני בכלל ידעתי שיש שריפה, אני הייתי בעבודה. הוא אמר לי, אני אסע באוטובוס. אמרתי לו, אבל הם לא יקבלו אותך עם נעלי התעמלות, עם מכנסי 3/4 וילקוט על הגב. אז הוא אמר, אז אם אתה עשי טובה, תביא לי את המדים. הצעתי שקודם אסע הביתה, יניח את הדברים, יחליף בגדים, ישים את הילקוט, ואולי יאכל משהו. הוא אמר, לא, לא. תעשי טובה, תעשי הביתה, תביא לי את המדים ואני מחכה לך מחוץ לבית הספר בכיוון הנסיעה לכרמל. הוא למד בריאלי בבית בירם ואני מקבלת ממנו כל כמה דקות טלפון. אל תשכחי את הנעליים הגבוהות ואת הגרביים הגבוהות ושיש חולצה מתחת לחולצה האפורה של הקבעים, יש חולצה שחורה, טישרט. אל תשכחי ואל תשכחי את החגורה ואת הכובע והכל שיהיה מושלם. ואני נסעתי הביתה והבאתי לו את הדברים. הגרביים הגבוהות נפלו מתחת לרכב שלי ולא ראיתי בחנייה, לא ראיתי. וכשהוא אמר לי אפילו איך לנסוע, אמר לי לנסוע דרך עמק השמש ולא דרך חורב. הוא כנראה חשב שזה יותר קצר. כשהגעתי הוא נכנס לאוטו שלי ואמר, מה אומר תיסי? והוא רצה להתלבש בתוך האוטו, התחיל להתלבש בתוך האוטו והגרביים לא נמצאו. פעם ראשונה בחיים שלו הקליק את החגורה, חגורת הבטיחות מאחוריו והתלבש, ואני נסעתי והוא אמר לי, תיסי יותר מהר, כי ראינו את האשן ואת האש. אמרתי לו, ילד, אני לא יכולה לנסוע יותר מהר ואני לא אסע יותר מהר, ואין לך מה למהר כי השריפה הזאת תימשך עוד שעות. לאן הוא רוצה להגיע? הוא רוצה להגיע לאזור השריפה, אנחנו לא בדיוק יודעים איפה היא מתקיימת. אנחנו רואים את השריפה מרחוק, אנחנו רואים שהכרמל בוער. הוא בקשר עם מישהו? כשהוא היה איתי הוא לא דיבר עם אף אחד, אבל אני מניחה שהוא דיבר קודם גם עם חברים שלו להתנדבות בצופי אש, כי הוא התנדב מכיתה י', הוא נראה כשהוא היה בכיתה י' א'. מה את מבינה שהוא רוצה לעשות? שהוא רוצה להגיע לשריפה, לראות כבאית ואז להצטרף לעבודה? בוודאי, להצטרף לעבודה, לעשות משהו צריך, משהו יודע לעשות, הם לימדו אותו, הוא היה בקורס, הוא התנדב במשך למעלה משנה, וזה מה שזה התפקיד שלו. איפה את מורידה אותו? אני מורידה אותו כשאני נקלעת לפקק תנועה בכיוון צומת דמון, עברתי את האוניברסיטה, התחלתי לטפס לכיוון האנטנה, שבה גם ממלאים מים, אני לא ידעתי, ושם פשוט התנועה עצרה. ודקה, חצי דקה, שהוא רואה שאני בעצם לא אזוז משם,
הוא לא יזוז בעזרתי, הוא פותח את הדלת ואומר אני הולך ברגל. עכשיו הוא לובש נעליים גבוהות, בלי גרביים גבוהות, הוא עם קרסוליות, ואני חושבת על הקרסוליים שלו, שיקראו עם הנעלי אור הכבדות האלה. אבל אני כל כך עמומה, אני לא יודעת מה להגיד, אני רק זוכרת שהושטתי לו את בקבוק המים שלו, ואמרתי לו לפחות ייקח מים, כי זה היה יום מאוד חם, ואני יודעת שהיו לו כמה קילומטרים ללכת ברגל. הוא יצא מהרכב וכמובן סידר מהר את המדים שיהיו פיקס, התחיל ללכת לכיוון הצומת דמון, להתרחק מהרכב שלי, ואני רואה במראה רכב משטרתי עוקף אותי משמאל. ואני מצלצלת אליו ואומרת לו, רכב משטרתי עוקף אותי, תעצור אותם, הם ייקחו אותך לאן שאתה צריך. ותעבור בזהירות בין הרכבים שעומדים בפקק. וזה מה שהוא עושה. אני רואה אותו, עוצר את הרכב, הם פותחים את החלון, שואלים אותו כנראה, לאן פניך, מי אתה? הוא מסביר להם, הוא אומר לו, תיכנס מאחור, הם היו שניים מקדימה, תיכנס מאחור, הוא נכנס, הרכב נוסע, וזו הפעם האחרונה שאני רואה אותו. מכאן אני יצרתי לעצמי פאזל, שבו אני משחזרת בעצמי מה קרה. ואני מבינה שהוא הגיע בעזרת הרכב הזה, בעזרת המשטרה, לצומת דמון, שם היו כוחות הביטחון וכוחות ההצלה, והגיעה הקבעית מעמק 9, מאפולה, והם היו רק שניים, ויש מקום לשלושה, וצריך עזרה. כנראה דני חייד ביקש עזרה, ישבו שם דני חייד ואורי סמנדייב, והם נסו לאורך הכביש שמוביל מצומת דמון לכאן לבית אורן, וקיבו את השריפות שהיו פרצו לאורך הציר על הכביש, בצידי הכביש. שלוש פעמים הם חזרו למלא מים את זה את יודעת בדיעבד. כן. אבל הוא צלצל אלייך? הוא צלצל אלייך מאז שאת אומרת פעם אחרונה ראית אותו? הוא לא צלצל. אני לקחתי את הדברים, הבנתי, עמדתי בפקק, הבנתי שאין לי מה לעשות שם, חזרתי, עשיתי יוטרן וחזרתי הביתה, הלכתי הביתה לשים את הדברים שלו, פתחתי את הילקוט כרגלי לראות מה נשאר מארוחת הבוקר שהכנתי, וראיתי שהכל עדיין הוא לא נגע בזה. צלצלתי אליו ושאלתי אותו, אמרתי לו, אלעד איפה אתה? הוא אמר לי משהו עם דמון, או צומת דמון, או כלא דמון, ואני אמרתי לו, אבל לא אכלת ולא שתית, ואז ענה לי קול של מבוגר, אל תדאגי, אנחנו נדאג לו. הוא אמר לי, את שומעת? אני לא זוכרת איך הסתיימה השיחה, או שאמרתי לו, תתקשר אליי, או שאמרתי לו, תשמור על עצמך כהרגלי, ובזה הסתיימה השיחה, וזו הייתה בעצם השיחה האחרונה. ואז מה את עושה? אני חזרתי לעבודה. חזרתי לעבודה, לא חשבתי בכלל שהולך לקרוא פה אסון שבו. שבו קבעים אלעד לא יחזור הביתה. את לא דואגת? לא, אף פעם קבעים לא נהרגו, זאת אומרת לא כתוצאה משריפה, הוא בצד של המים, הוא בצד של האנשים המנוסים, באמת לא פחדתי, לא חשבתי לרגע, עד שצלצלתי לחברה שגרה בדניה ואמרתי לה, אם יפנו אתכם תבואו אלינו. אז היא אמרה לי, צבי, אני רואה את האש, אל תדאגי לי, תדאגי לאלעד. ואז נפל לי הסימון, עזבתי הכל, חזרתי הביתה, פתחתי טלוויזיה, וראיתי קבעים לחודים בצומת דמון או בכלא דמון, משהו כזה. אני לא יודע אם זה חלונה, זה לא יכול להתפוצץ. בוא נעשה את זה. אני לא יודע אם זה חלונה, זה לא יכול להתפוצץ. בוא נעשה את זה. אני לא יודע אם זה חלונה, זה לא יכול להתפוצץ. אם
ידעתי מיד שמדובר באלעד. התקשרתי, הוא לא עונה לי. סגרתי את הטלוויזיה ורצתי לבית חולים קרמל. אמרתי לחודים, יוציאו אותם משם, יביאו אותם לבית חולים הכי קרוב, זה בית חולים קרמל. שם הייתי והתחלתי לחייג לכל החברים שלו, לחפש טלפונים של חברים שלו, של אלה של צופי אש, כי הורים בדרך כלל לא מחזיקים טלפונים של החברים של הילדים שלהם. וישבתי שם כמה שעות, היה שם מצב חירום, ומצב החירום כבר החזירו את הכל לקדמותו, שחררו את האנשים, ואני עדיין שם, לא יודעת מה קורה, למה הוא לא עונה לי. את כבר יודעת שגם קרה עוד אסון. לא, אני לא יודעת. אני עוברת ליד טלוויזיה, הייתי בבית חולים יום, היו שם טלוויזיות, אני רואה את, עכשיו אני יודעת שזו סיגל, שרטובה ממים שהצליחה לצאת מהשריפה הזו, שלושה שהצליחו לצאת, סיגל, דודו ומאור, אני רואה אותה רטובה, מאוד מאוד נרגשת, מספרת משהו, אני רואה איזה צילום של אוטובוס מפוייח, אני לא מרגישה שזה קשור אליי, אני מנסה להשיג את אלעד, איך הוא קשור לאוטובוס, איך הוא קשור לסוהרת, זה לא, הוא בכבאות, הוא לא עונה לי, אני מניחה שהוא, או שהוא עובד קשה, או שהם עבדו ונפל אולי הפלאפון והוא לא יכול, וכשהוא יוכל הוא יתקשר. אבל אני מחפש את חברים שיגידו לי שראו אותו, איפה ראו אותו, מי ראה אותו לאחרונה. אני מדברת עם בעלי, אני מבקשת שהוא ירד לתחנת הכיבוי הראשית בחלץ, שיבררו איפה אלעד, כי הוא לא עונה לי. הוא יורד לשם ומחפשים, מחפשים ואומרים, מצאנו את אלעד, אלעד בוסקילה. היום הוא קבאי בתחנת חדרה. בחור צעיר גם כן מתנדב. זה לא היה אלעד שלי. אמרו לבעלי, אין לך מה לחפש אצלנו, תעלה לחפק, תחפשו אותו שם. יעזרו לכם משם. אנחנו עלינו לחפק, הוא אסף אותי מהבית, עלינו לחפק התחלנו לחפש מי מדבר איתנו, מי ידבר איתנו, איפה אלעד, מי יודע איפה אלעד, אף אחד לא יודע איפה אלעד, תכף נברר, תכף נברר, תכף יבוא, תכף נחזיר אותו, תכף, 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 תכף. עד 2-3 לפנות בוקר ואלעד לא בא, ואנחנו מתחילים להבין שזה לא הולך להיגמר טוב. ממה אתם מבינים את זה? זה הרגשות או שאתם מתחילים באמת להבין? אני בטבע מהטלוויזיה, אני ידעתי שקרה משהו לאלעד, אבל שהוא נהרג, זה לא יכולתי לדמיין, אבל כשראיתי שהוא גם לא מצלצל אליי, וגם מוצאים רכבים לחפש אותו, ועוברים דרך כל הקבעיות, ואף אחד לא מוצא אותו, זה... מודיעים על נהדרים? יש יחידת נהדרים, ניגשה אליי, אמרה לי, אולי יש לו חברים בחוף הקרמל, זה לא הילד הזה, על מה אתם מדברים? הוא הלך לעזור לשריפה, אין לו חברים בחוף הקרמל, והוא לא... הלך לאיבוד ולא נסע לאף מקום. הוא פה בשטח, אתם צריכים למצוא אותו. תקשורת מודיעים על נהדרים כבר? לא יודעת. אני רק עם הפלאפון שלי מנסה לחייג לרמב״ם, אולי הגיע שם פצוע, לרוטשילד, לקרמל. קרמל כבר ידעתי שראיתי את אהובה תומר שהביאו אותה לשם. אמרו לי שהיא בדרגת קביעה מאוד מאוד גבוהה. אבל הראש שלי אין נתון רק לאלעד, איפה הוא, איך אני מאתרת אותו, מה קרה לו, כמובן בלב יש תקווה שזה רק הטלפון שנפל ותכף הוא יופיע. ואנחנו עמדנו שם בחפק, ישבתי בתוך הרכבים שלהם והתחילו להגיע, הם התחילו לעלות צופי אש, אבל אף אחד לא היה אלעד. ובעלי היה הראשון להבין, אמר לי צביעה, איבדנו את הילד.
אל תדבר ככה. שלוש לפנות בוקר אמרו לנו מהמשטרה, דיברתי גם עם מפקד המשטרה, אמרו לנו לכו הביתה, אנחנו מחפשים אותו, ועד ובבוקר יהיה אור. אנחנו אמרתי, תראו, אולי הוא החליק מים ובוץ, יכול להיות הוא החליק, שבר רגל, לא יכול להודיע לאף אחד שום דבר. אמרו לי, יהיה אור יום, אנחנו נחפש אותו, תלכו הביתה. אבל שתי דקות אחרי שנכנסנו הביתה, דפקו בדלת שלושה שוטרים, שני שוטרים, או שלושה, אני כבר לא זוכרת, שני שוטרים, ואמרו, אנחנו רוצים דגימות DNA. ובזה בעצם הבנתי שהולך ופוחת הסיכוי. נתתי להם כמה דברים, וסיפרתי להם שיש לו פלטות בשיניים, שהם יכולים, שידעו לזהות. הם צלצלו לאורתודנט שלו לשאול איזה בדיוק קיבוע הוא עושה, ואני ישבתי וחיכיתי לאור הבוקר, וכשהגיע אור הבוקר ואלעד לא נכנס, אני הבנתי שהוא לא יחזור. זו טרגדיה עצומה בשבילנו. זה בן יחיד. בן יחיד. מאוד מיוחד. מאוד ערכי. ילד אהוב על כולם. מנומס ועדין. משהו, לא שאין עוד ילדים כאלה, אבל הוא היה אחד מהילדים האלה. הטובים האלה. הוא חלם להיות טייס. הוא קיווה שהוא יתקבל לקורס טייס, חיל האוויר. תודה. אבל הוא לא הגיע לשם. איך ממשיכים ככה, ציה? את האמת, אני לא יודעת. ממשיכים כי צריך אומץ כדי למות. וממשיכים כי אני מתחילה להבין שרוצים לשמוע ללנד, על מי הוא היה, מה הוא היה, איזה אדם הוא היה. וככה את חייבת להמשיך בשביל לספר. לספר, להנציח, שלא ישכחו. וככה עוברות השנים. בינתיים החלטנו שאם אנחנו נשארים בחיים, אז אנחנו לא רוצים להישאר לבד. ובעזרת פונדקאית נולדו לנו זוג תאומות. קראנו להם, קוראים להם ליאל וליעד, חילקנו ביניהם את השם שלו, והם מאפשרות לנו לחיות חיים כאילו נורמליים, אבל הם לא. אי אפשר למלא את החור הזה, את הבור הזה, את הכאב הזה, אי אפשר להקות, זה ילך איתנו תמיד עד שנעצום את עינינו. את חוזרת לעבודה, כרגיל, ו... אני לא חוזרת כל כך לעבודה, אני שנה לא, כמעט לא יצאתי מהבית. הרגשתי שהחוץ מאיים עליי. רק אחרי שנה חזרתי קצת לעבודה לכמה שעות, והתחלנו עם נושא הפונדקאות ועם הדאגה לזה, והתרוצצות סביב זה, ו... עד שהן נולדו וגדלו קצת, רק כמעט שמיהו בנות שנתיים חזרתי לעבודה. לא קל, אני בת 65, זה משימה
זה משימה לצעירים, זה לא משימה לסבא סבתא. קוראים לנו מדי פעם, הילדים אומרים, אליה, אליעד, סבא בא לקחת, סבתא בא לקחת. לא, אלה ההורים שלנו, זו אמא שלי, זה אבא שלי. ככה לימדנו אותם להגיד, אל תתביישו. אנחנו הורים מבוגרים בגלל מה שקרה לנו. ואנחנו משתדלים לתת להם חיים טובים. זה ילד למרות שהוא היה ילד יחיד, הוא חלק הכל עם אחרים. מחברות שלו וספרים שלו והכל. הוא אהב אדם. הוא היה עוזר לכל אחד. אחרי שהוא נהרג בא אליי חבר שלו, שלא הכרתי, כבר זה גיל כזה שלא מכירים כבר את כל החברים, הם נפגשים בקולנוע, בבאולינג, במרכז הכרמל, לא הכרתי. ואמר לי, הצטרפתי לפיזיקה 5 יחידות, מה שאלעד למד, 3 חודשים אחרי תחילת השנה. ואלעד ניגש אליי ואמר לי, אתה רוצה את החומר, אתה רוצה שאני אשב איתך ואני אלמד אותך? ככה, ספונטני. כזה הוא היה, הוא כל הזמן ראה את הזולת. זה היה בכל דבר, זה עזרה לנו, בכל דבר. לי זה היה ברור שהוא עוזר לי בכל דבר. אבל אחר כך נכנסו אנשים אלינו הביתה, נכנסו אנשים, נשים מבוגרות, ואמרו לי, הוא היה סוחב לנו את הסלים הביתה, עד הדלת. הוא היה מחכה לנו בדלת של המעלית, מה שרוב הילדים מנסים לחמוק ולעלות לבד. אישה שעברה לגור בבניין שלנו 3 חודשים לפני שהוא נהרג, הוא החזיק לה את הדלת, לא הכירה אף אחד, החזיק לה את הדלת ועזר לה עם הסלים. היא אומרת לי, חשבתי שהגעתי לגן עדן, ואפילו לא ידעתי את שמו, וכעבור 3 חודשים אני רואה את התמונות שלו בטלוויזיה, ואני מבינה שזהו. זהו היה. הוא למד 5 יחידות מתמטיקה וחמש יחידות פיזיקה וחמש יחידות ערבית וחמש יחידות אנגלית, והוא היה אומר תודה למורים שלו בסוף שיעור, שאני חייבת להגיד שאני בעצמי מעולם לא זוכרת שעשיתי, ואני אומרת הרבה תודה לאנשים. הוא היה מאוד מיוחד, כל כך אהב אותנו, הריץ אותנו, כיבד אותנו. הוא היה בא לסבתא שלו בבית אבות, והיא על כיסא גלגלים, הוא היה רוכן אליה, הוא לא היה עומד ומדבר אליה מגובה. הוא היה, כל האנשים שם שישבו בלובי של הבית אבות, אורו עיניהם כשהוא היה נכנס, זה מבקש כוס תה, וזה מבקש קצת סוכר, וזה אומר תקרא לאחות, וזה אומר נפל לי הכדור. והוא ברצון, ברצון, בשמחה, בחיוך, זה ילד שכל הזמן חייך, כל הזמן היה מרוצה. ספרי לי צביה קצת על ההנצחה. איך את מתחילה עם זה? איך זה ממשיך? אני רואה שביד את מחזיקה וכבר אני גם עונד את זה ומתרגש בדרכך אלעד, אדם לאדם. אדם. התמצית של אלעד זה להיות אדם. אני לא חשבתי שאני אגיע לחיות 10 שנים אחרי שהוא נהרג, אבל מה שקרה הוא זה שהתחילו להכיר אותי, אותנו, וגדעון שר, שהיה שר החינוך ובא אלינו הרבה מאוד, אמרתי לו, אתה יודע, מדברים רק על הילדים האלה שעושים דברים רעים, לא מדברים על הילדים הטובים. והוא העלה רעיון לעשות פרס שר החינוך לנוער מתנדב על שם אלעד. וביום 30 לאלעד היה כנס גדול של 2,000 איש עם ראש הממשלה ועם שר החינוך ועם ראש העיר במרכז הקונגרסים בחיפה. ואני הייתי בין הדוברים. ואני חושבת שזה חשף אותי ואותו לזה שיש מה ללמוד עליו, יש מה לשמוע עליו, והתחילו לצלצל עליי ולהגיד לי תבואי, אנחנו רוצים לשמוע, ולאט לאט היה טפטוף כזה,
וזה הפך להיות לזרם אדיר. אני כבר, אני כל שנה מזמינה כ-3,000 צמידים כאלה, ובדרך כלל באמצע השנה זה נגמר לי, ואני מזמינה שוב. אני, אחרי שהם שומעים על אלעד, אני מספרת, וזה ילדים, בתי ספר, נוער, צבא, מבוגרים, הרבה מאוד, הכל אני עושה בהתנדבות, כמו, גם אני בדרכו, ו... אני מגיעה לאנדרטה הרבה מאוד, קשה לי להגיע לכאן, אבל אחרי שאני מספרת ואני רואה מה זה עושה לילדים, איך זה משפיע עליהם, אני בדרך חזרה אומרת לעצמי, טוב שבאת, תמשיכי. וככה אני עושה. זאת ההנצחה שלו, ויש עוד הרבה הנצחות. יש את בית כנסת על שמו וספרי תורה, יש פינות ישיבה, פינות בבתי הספר, גינת כושר, גינה קהילתית. טייסת אלעד. איך זה שדיברתי עד עכשיו ועד עכשיו לא הזכרתי אותה. טייסת שהוקמה ב-12 במאי 2011 כדי להציל טייסת הכיבוי, היא טייסת אלעד. היא הטייסת שנקראת על שם אלעד. ראש הממשלה בנימין נתניהו קרא לה על שמו, ואם תסתכלו על היטב כתוב עליה אלעד, היא צבועה בצהוב שזה הצבע שלו. אבל לא בגללו, היא צבועה בצהוב כי ככה צובעים את נטוסי הכיבוי, אבל זה כל מתחבר, והיא מצילה אנשים, והיא מצילה טבע, והיא מצילה רכוש, אבל אותו, היא לא הייתה כשהוא היה פה, כשהוא היה צריך אותה. אבל את חייכת עכשיו, עם זה אני רוצה לסיים. כן, כשאני חושבת עליו אני מחייכת כי הוא תמיד חייך. הוא היה ילד מאושר, הוא עושה אותנו מאושרים. זה חיוך עם דמע. אי אפשר להפריד ביניהם. וזה יהיה כל החיים.